כן. אתה בני? מה? אתה בני? כן. תקשיב, אני עשיתי אצלך אירוע, אתה צילמת קלטת של חתונה שלי, כן. אני קוראים אותי ולדימיר. כן. עכשיו אני צפיתי בקלטת, כן. ושם כל אשתי וכל הנשים ערומות. כל מה? כל הנשים יצאו ערומות. איך זה קרה? הן ערומות. לא יכול להיות. יכול להיות. אולי עשית משהו גרפיקה והן ערומות. רואים להם מנוש. איך זה? מה איך זה, יבט? מה אתה חושב? אני פה משחק איתך. אני רציתי לראות אשתי יפה בסמלה. אתה רואה אותה כמו... מה אתה רוצה? חסכתי לך כסף. מה חסכת לי כסף? מה, אני לא מספיק רואה אשתי ערומה? לא, זה אני עושה עם אשתי דונגה כל היום. תשאיר את זה ככה, תלחץ פעמיים ביום עם קרח והכל יהיה בסדר. תקשיב לי, יופ твою מать. כן. אני רוצה, אתה עושה לי סרט חתונה חדש, אתה אומר שאני רוצה, אתה מתקן אותי. אין בעיה, בסדר. תביא, אני אצבע להם את כל הבגדים מחדש. כן? כן, בסדר. אבל לא, תקשיב. למה אתה קורא? למה אתה לא יודע? אבל אני לא צילמתי חתונה של רוסים אף פעם, מאיפה אתה? מה אתה מבין לי בשכל? אני לא הייתי, כשאני באתי לחתונה לא הייתי רוסי. אני אמרתי אני לא רוסי. מה היית? לא, אני הייתי רוסי, אבל לא רציתי שידעו, אז אמרתי קוראים לי ויקטור. ויקטור ככה קוראים לי ולדימיר. ויקטור, תראה. כן, אני ויקטור. כמה אתה מוכן לשלם? מה אני אגיד לך? מה כמה אני מוכן שלא רוצה לשלם לך כלום? איזה מחיר אתה נותן? לא, תשמע, אני לוקח הרבה כסף על הדברים האלה. כמה? הרבה כסף. נו תגיד מחיר. כמה? אני צריך לפתוח את הקלטת ולהתחיל לצבוע. אתה מכיר את השחור הקטן הזה? לא מכיר שום שחור, יא בן זונה. אם אתה פותח את הקלטת, יא בן זונה, מי זה? מי בן זונה? מי זה? בן זונה, אני אראה לך מי זה בן זונה. מי מדבר? מי שמדבר אתה שומע. מי זה? ולדימיר. ולדימיר. הדבר אחד אני יכול להגיד, אתה יכול ללכת למה קשור ואתה תצליח בגדול. מי זה מי קשור? אני קשור. מי זה? ולדימיר, אני אומר לך, יופ твоя мать, בלעי. כן, אני חייב להקליט את זה. תשמע. נו יובנושה, תקשיב, אני... בוא תספר לי מה הבעיה שלך מחדש. תקשיב. כן. אני רואה סרט חתונה. כן. אשתי וכולם ערומות. כן. רואים להם שם מתחת לשמלה, בלעי. נו, מה רואים? רואים מנוש, בלעי, מה רואים? רגע, כל הקהל, כולם? לא, גברים בסדר. גברים יצא טוב? גברים יצא טוב. איך אתה מסביר את זה? כי אתה דפוק. מי זה? מה מי זה? זה ולדימיר, בלעי. כן. אתה בני? מה? אתה בני? כן. תקשיב, אני עשיתי אצלך אירוע, אתה צילמת קלטת של חתונה שלי.